אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב, שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב, שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב, שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב, שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב, הנה מה טוב, יאללה לה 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 לה, הנה מה טוב, הנה מה טוב, יאללה לה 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 לה, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. Erev Tov, everybody. It is so lovely to see you and to have you join us once again for our daily Daven on this Tuesday evening. I just don't know where the days go and the weeks go. They just seem to disappear. Idor, you'd be very happy to know that the canaries near Margaret are singing with you. Oh, Apparently they haven't been singing, but the minute they heard you start strumming away and singing, the canaries are singing incredible. with you. I know that you appreciate that. So, friends, page 2. We are called unto life, destiny uncertain, yet we offer thanks for what we know, for health and healing, for labor and repose, for renewal of beauty in earth and sky, for that blend of human holy which inspires compassion, and for hope eternal promising light, for life, for health, for hope, for beautiful, bountiful blessing, all praise to the source of being. Baruch atah Adonai makor nefesh kol chai. We rise for the Baruch Hu if we are able. ברכו את אדוני המבורך, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. On page 6. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bidvaro ma'ariv arabim, b'chokhmah potech sharim, ובתבונה משנה עתים ומחליף את הזמנים, ומסדר את הכוכבים במשמרתיהם ברקיע כרצונו. בורא יום ולילה, גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור. ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו. על חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד, ברוך אתה אדוני המעריב ערבים. אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת, תורה ומצוות חוקים ומשפטים אותנו לימדת, על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד, כי הם חיי
ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת אליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף בטיל תכלת. והיה לכם לציצית, וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני, ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. אדוני אלוהיכם אמת. Amen on page 14. אמת ברונה כל זאת וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו ואין זולתו, ואנחנו ישראל עמו. הפודנו מיד מלכים, מלכנו הגואלנו מכף כל העריצים, העושה גדולות עד אין חקר ונפלאות עד אין מספר. השם נפשנו בחיים ולא נתן למות רגלינו, והעושה לנו ניסים בפרעה, אותות ומופתים באדמת בני חם. ויוצא את עמו ישראל מתוכם לחירות עולם, וראו בניו גבורתו, שיבחו והודו לשמו, ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל לכענו שירה ושמחה רבה, ואמרו כולם. A song of freedom. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה, נורא תהילות אוסף אלה. מהלכותך ראו בניך, בוקע ים לפני משה ומרים, זה אלינו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם בית. יא בם בם בים בידי בם, יא בם בם בים בם, יא בם בם בים בידי בם, יא בם בם בים בם, יא לה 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 לה, יא בם בם בים בם, יא לה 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 לה, יא בם בם בים בם. ונאמר, כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל Israel. And so friends, we shared the liturgy, the English prayers on page 18 of Hashkivenu. And so I thought it might be nice this evening for Ido to share with us the melody, to kind of have that feeling of warmth as really God spreads the shelter of peace over all of us. השקיפנו אדוני אלוהינו לשלום ועמיתנו, מלכנו לחיים, ופוס עלינו סוכת שלומך
ותקננו בעצה טובה מלפניך, והושיענו למען שמך, והושיענו למען שמך, והגן בעדנו והסר מעלינו אויב. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם ועד עולם. Baruch atah Adonai shomer amo Yisrael la'ad. Blessed are you, eternal God, the guardian of Israel, and understanding the term Israel as not just us as the people, but the God who looks after all of us that struggle with God, struggle with our prayers, struggle with theology, or who just at times struggle with life. May God protect us all. Let us rise for the Chatzi Kaddish if we are able on page 20. יתגדל ויתקדש שם רבה, בעלמא דברה חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם, ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה בריחו, לעילם אין כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, תמירן בעלמה, ואמרו אמן. And as we turn to the Amidah on page 74, we'll join with Idor in the opening blessing as well as the first three blessings, and then continue with the prayers of our hearts. At that point, I'm going to share a screen with you. It's a pithy, somewhat humorous statement that comes from the Talmud, but it really, in many ways, it makes us think. And in the chat, if you feel comfortable sharing, I invite you to share when you hear Ido start sharing Oseh Shalom or Yehiyu L'Ratzon, that at that point you can share with us, what you think. What does it mean for you or not? You don't have to wait for that point, but of course that we know that that's the point that ends the Amidah. So friends, let's turn to page 74 and we rise if we are able for the Amidah. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה. מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ועזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי מתים אתה רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מזריח השמש ומוריד הטל, מכלכל חיים לחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לישני עפר,
מי כמוך בעל גבורות, ומיתו מלך, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים, ברוך אתה אדוני, מחיי המתים. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלע, ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. As we continue with the prayers of our hearts and the words of our mouths, I share these slides and these 2 slides that I'll share with you for you to think about. And of course, if you feel free making a comment, please do. There'll be 2 slides. I'm sharing the wrong thing. יהיו לרצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך, אדוני צורי, אדוני צורי וגואלי, יהיו לרצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך, אדוני צורי, אדוני צורי וגואלי. Ido, it's not just the canaries that love your singing, but this one does too. You started to see her go backwards and forwards. Again, welcome to those of you who are joining us online, whether through YouTube, or through Facebook. Maybe you can give me some parenting advice. As you saw, Noah just slapped me across the face. Let us, as we think about those 2 phrases, the highest form of wisdom is kindness. And of course, you can educate a fool, but you cannot make him think. I think it just, what that to me says is the diversity of expressions that exist in the Talmud. I love that the highest form of wisdom is kindness.
because I think ultimately our goal in life is to go out there to take care of one another and to be kind. Because if we encounter kindness on our way from other people towards us, how good do we feel? How beautiful is that feeling when somebody just shows us just that little bit of kindness? It can change an entire day. Something to think about as we head into Aleinu on page 586. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל עמונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. And so, friends, let us continue now with the Kaddish Yatom, the Mourner's Kaddish, which we can find on page 598. And I share with you the names for Shiva of Peter Prunster, Melissa Appel, Harold Basser, Raya Chaya Berman, David East, John Engelman, Faye Epstein, Solly Fain, Sandra Morgan, Trace Smith, Margaret Rosen, and Alice Werner. And there are 2 yard sites that we remember tonight, Marisha Khan, father of Raquel Berna, and Helena Penner, aunt of Ulla Wolf. If you'd like to share the name of a loved one for Shiva, Shloshim, or yard sites, please do so in the chat so we can all offer you words of support, whether you're joining us on Facebook or on YouTube. Zecher Tzadik Livracha, may the memory of the righteous be for a blessing. As we go to page 598. Yitgadal v'yikadash shemei Rabbah, v'yamad divrach yeruteh v'yamlich malchuteh, chayachon of yom echon uv'chayed chol beit Yisrael, v'agalav izman kariv v'marur, amen. Yehei shemei Rabbah mevorach le'olam olamei almaya, Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitramam v'yitnaseh, v'yitada v'yitaleh v'yitalal shemei kodesha baruch hu. Leila min kol berchata v'shirata tushbachata v'nechamata da'amiran bi'alma v'marur, amen. V'aseh shalom b'mrama v'hu ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru, amen. Hamakom yinachem echem b'toch sha'av le'tzion v'Yerushalayim. May the source of peace send peace to all who mourn and comfort to all who are bereaved in Zion and Jerusalem and around the world. And we say, amen. Amen. Friends, I hope you read the amazing email that came from Rabbi Lazaro today talking about Purim that is coming up. And next week, of course, not this week, but look out for the different activities that are happening, all the different things, and how we're going to move forward. Hopefully we'll be able to do a little bit more, and lockdown will be released tomorrow. Hopefully, I don't know for sure, but we can live in hope. Hope is very important. And of course, daily Davens the rest of the week, Parashat Shavua and Shabbat morning, as well as services at 10 o'clock. So please join us and look out if we're in person or
online. Ido, any announcements you would like to make? Only musical announcements. What shall we end with? Ozi v'zimratia. Beautiful. Ozi וזמרתיה ויהי לי לישועה. עוזי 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 וזמרתיה